לא מספיק אנשים מכירים את העסק שלך, ואולי אפילו אותך. המתחרים מנצלים את זה לטובתם ולוקחים לך עבודות שהיו אמורות להיות שלך. אני רוצה להכיר לך את יוטיוב בעולם סרטוני הוידאו. הכל לאחר הפתיח. אם תמונה שווה 1000 מילים, אז כמה לדעתך שווה סרטון וידאו? מה דעתך להיות בעלים של ערוץ טלוויזיה ועוד בחינם? היום אין צורך לחכות שיזמינו אותך להתארח בתוכנית טלוויזיה, או יעשו על העסק שלך בכלל כתבת תדמית, כי השליטה בידיים שלך. אתם בטוח מכירים את יוטיוב, אבל כנראה לא מנצלים את המדיה השיווקית העצומה הזו. יוטיוב הוא לא רק שטח אחסון חינם מלהעלות בו סרטוני וידאו, למעשה הוא רשת חברתית. מנוע החיפוש השני בישראל לאחר גוגל, ואחד האתרים הכי פופולריים בישראל. דבר שיכול להביא לכם לעסק לקוחות מאוד ממוקדים ורלוונטיים. למה בכלל להשתמש בווידאו? אנשים קונים מהרגש, ולאחר מכן מצדיקים את הרכישה עם השכל. וידאו הוא כלי מספר 1 להפעיל את חושי הרגש ולהעביר מסרים בצורה מעניינת וברורה. אנשים בדרך כלל קונים ועושים עסקים עם אנשים שהם מכירים. הולכים למקומות שהם כבר היו בהם. נכון, הדבר המוכר הזה נותן לנו תחושת אמון וביטחון. עכשיו תחשבו שהלקוחות הפוטנציאליים שלכם יכירו אתכם עוד לפני פגישת המחירה. יתנו בכם אמון, תהליך המחירה יהיה הרבה יותר קל וגם קצר. אני רוצה להראות לכם שיטה פשוטה, מהירה וחינמית, להביא לקוחות פוטנציאליים ולהגדיל חשיפה. 10 דקות ביום יעשו את העבודה. כמובן שצריך שיהיה לכם לפחות סרטון וידאו אחד, ואני מאוד ממליץ להשקיע בעיצוב ערוץ היוטיוב שלכם. עיצוב תדמיתי יראה שאתם מקצוענים, ישיג עבורכם בידול מהמתחרים ויגרום ללקוחות לזכור אתכם. לשיטה אני קורא שיטת המעגלים. בנוסף, אני מזמין אותך לראות כמה זה פשוט לצלם סרטון וידאו. לא צריך מצלמה משוכללת או ציוד עריכה. אני גם מראה איך באמצעות וידאו תחסכו זמן וכסף. רק בשביל לראות עם איזו מצלמה צילמתי בשנת 2004, שווה להיכנס לקישור שמופיע כאן מתחת לסרטון. ואנחנו נתראה בסרטון הבא, שהוא חשיבה מחוץ לקופסה. יהיה מאוד מעניין.